Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. And show the world a burning light that never shines so bright. שמאלה, זאת אומרת, תן לטייס שמאלה ב-800 רגל, ככה עכשיו תרים את האף תוך כדי משיבה עוד Charlie for Mike. יופי, נקל טיפה ימין, השמאל, לראות את השפיים מולדנות. הקטע שלך הוא מצוין. כזה טיפה להרפות, טיפה, לא, לא. כן, כן. ועכשיו תהיה, תן למדות לעשות מהירות. מהירות. בקצב אחיד. כן, מעט. עוד אחד, לא, קדימה. צריך לעוד אחד? כן. מושך, מרבה קצת, ומרבה מהירות. בין ל-90 מעלות לסטוק. אני רואה שאתה טוב. 90 מעלות? לא, לא, לא. עכשיו, תרים את ה-90 ותיישר אותו ב-90, עכשיו ככה. עכשיו תן לו לעלות. נכון, תן לו לעלות. רגע שמאל דוחף. ימין. ימין. ו... Another love, another love. Oh, my tears are being used up. Okay, look.
לא, לא. כן. יופי, עוד פחות. אחד האופק, אתה מיישר אותו, מפסיק כסף, מיישר בגלגל. בגלגל, שכבר אתה מיישר את זה, ומפסיק טיפה אחורה, ואתה אף יורד. ראית?